הרצליה, מוצא שבת קודש, ערב טוב, קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש הזה שנמצא כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. אז קודם כל ראשית אני מודה למזמיני הערב, מזמינת הערב, הבת של המנוח, שכל השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת האבא, שכל המשפחה וכל האוהבים והאהובים ארגנו את השיעור הזה, תרמו ונתרמו להכין את הערב הזה, וכמו כן חשוב באמת לציין את ארי מיטל, שאהוב ליבי הילד הזה, שראה שהשיעור הזה לא בלייב, ועשה כל שביכולתו שהשיעור הזה יהיה בשידור חי, לא רק לכם כאן שיושבים אחד מול השני, אלא גם אלה שיושבים בבית יצפו בשידור הזה בלייב, כרגע שידור לכל העולם. קהל קדוש, מוצא שבת קודש, חודש אלול, אנחנו אחרי השבת הזו, אנחנו ממשיכים היום פה בפרק ב' בשיעור שני, מתוך חוכמת החיים, מתוך משפטי, שהמשפטים האלה הם לא רק של תלמידי החכמים שישבו לפני 100 שנה ואמרו את אותם משפטים, אלא זה משפטים שאנחנו כולנו צריכים לא רק ללמוד אותם, אלא להבין אותם, ומי שיקיים אותם פשוט חייו יהיו חיים. אז אני לא מתכוון לחזור על השיעור הקודם הראשון, מי שירצה לראות אותו על שלושה משפטים הראשונים מהבן איש חי בחוכמת חיים ומוסר חלק א', שהיה בגבעתיים השבוע. היום אנחנו במשפטים הבאים, המשך ישיר לאותו שיעור. אומר פתח הרביעי ואמר, שתוק ותהיה בשלום, שאל ותהיה נבון. אומר הבן איש חי הקדוש, אומרים חכמנו ורבותינו, שתוק ותהיה בשלום. מה זה שתוק ותהיה בשלום? אמרו לך משהו, יצאו עליך, גידפו אותך, רמסו אותך, קיללו אותך, טענו עליך, דבר ראשון שתוק. למה? השתיקה שלך עוד יש לה פתח לשלום מול זה שנלחם איתך. אדם עכשיו רוצה ללחם איתך, מה הוא עושה דבר ראשון? פותח את הפה עליך. הוא מקנה בך, הוא רומס אותך, איך הוא עושה את זה? מקליט בפוסט איזשהו משהו נגדך, אומר מילה כנגדך, משפיל אותך מאחורי הגב שלך, משפיל אותך בפניך. אומרים תלמידי הקודש קודשים פה, בספר של הבן איש חי, חוקי נשים, אומר הרביעי פתח ואמר שתוק ותהיה בשלום. אם תשתוק, יש סיכוי שתביא שלום. למה? אם תענה, אתה תפתח מלחמה. אם תענה, לא תשיג שלום. אבל מה שבטוח תשיג מלחמה. עכשיו, אתה רואה את זה היום גם בין חברים, גם בין חברות, גם בין קלה וחמה, גם בין אחים ואחיות, אפילו בין בני זוגות. היא אמרה לו איזה משהו. אומרים רבותינו, שתוק. אם תשתוק, מתישהו גם היא תשתוק. אבל בזכות זה ששתקת, יש סיכוי לשלום. אח לאח, חברה לחברה, היא פותחת עליה, שתקי. אם תעני לה, את תביא מלחמה. למה בשעת הרוגז והטריריתך והכעס, מה עושים אנשים? מחפשים לתקוף אחד את השני, והמגננה הכי טובה מה היא? התקפה. ושאתה מתקיף, וזה מתקיף, וזה מתקיף, וזה מתקיף, הפוך מהשלום, מה יוצא? מלחמה. אז מה עושים במקרה כזה? ממשיכים ואומרים באותו משפט, שתוק ותהיה בשלום, שאל ותהיה נבון. אתה רוצה לקבל תשובות ולהביא שלום? אתה רוצה להבין למה היה עכשיו מה שהיה ולהביא שלום? אל תענה. אל תגיב. שאל ואתה תביא שלום. אחרי שעכשיו בעלך התקיף אותך, אמר לך, מה זה צרור? ארטילריה. אם תעני לו, אני אומר לכם ש-90% מבתי ישראל מתפרקים, בגלל שהיא עונה לו והוא עונה לה, הוא מחזיר לה והיא מחזירה לו, הוא תוקף והיא תוקפת בחזרה. אז בשביל לא להגיע למלחמה של גירושים ופרידה, שתוק. אבל אתה רוצה לדעת על מה זה קרה. שאל ותהיה נבון. אני מכיר זוג, באמת, אני מכיר אותה מקרוב, שהוא בן אדם, באמת אדם מקסים, לא שמשהו, באמת, הוא אדם מקסים, סך הכל באמת בחור טוב. והרבה פעמים יוצא לו מהתסכול של החיים, מהכובד של המסע הכבד של החיים האלה. כל אדם אומר, הבעל שם טוב, יש לו 42 מסעות בחיים, וכל אחד כבד מהשני.
אז אני מכיר אותם מקרוב, ואני ככה, תמיד אני שומע מהם, שומע ממנו, כמה שיש לו אישה חכמה. והוא מספר לי, אומר לי, אתה יודע שאני מתקיף אותה ומפיל את כל התסכול שלי דווקא עליה? עכשיו, כל דבר קטן אצלה, אני עושה מזה, מהזבוב הזה פיל. ואני יודע באמת שהיא טובה אליי. היא אומרת, אתה יודע איך אני נשאר אוהב אותה? כי היא שותקת לי, היא ראה אותי עצבני, היא לא עונה לי. היא לא מגיבה לי, היא מבינה שאני מתוסכל ממשהו שלא קשור אליה ואליי. אומר, ואתה יודע, אתה יודע איך היא מגיבה לי? כותבת לי אס-אמס או מושיבה אותי ואומרת לי, היא לא אומרת לי, היא שואלת אותי, מה עבר עליך היום? מה קרה? למה התפוצצת עליי? ממה אתה מתוסכל? מה עשו לך רע? למה דווקא עליי? מה עשיתי לך לא בסדר? מה החסרתי ממך? אתה יודע, הוא אומר לי, רבנו, אתה לא מן בטרוגי שהיא ככה פונה אליי, אני אומר, לדעת מה? בחילה. טעיתי. הוא אומר, והתוצאה של זה, שלום ואהבה גדולה, מאותו רגע שהוצאתי ממנה את כל התסכול שהיה לי בלב. למה? היא לא ענתה לי. וזה שהיא ענתה לי, מתי שהיא ענתה לי? היא לא ענתה והגיבה לי. היא שאלה אותי. תראו חברות, אחת אומרת לשנייה איזה מילה שלא מתאימה לה. היא רוצה להתגונן, מה היא עושה? מתקיפה אותה. אומרים רבותינו, לא, אל תתקיפי אותה, שתקי לה. היא עכשיו כועסת, היא עכשיו מתקיפה. היא עכשיו בגדר של, כביכול מחפשת מלחמה. שתקי, תני סיכוי לשלום. גם בתפילת 18, אדם עומד במקום. הוא לא הולך קדימה. אם הוא ילך קדימה, יהיה מלחמה. הוא עומד במקום, יש סיכוי לשלום. מתי שהוא הולך אחורה, מה הוא אומר? עושה שלום. למה? עצם ההליכה שלך אחורה מביאה שלום. זה שאתה שותק, זה מביא שלום. ואם אתה כבר רוצה להבין למה, אומרים רבותינו, תשאל. תבוא, תשאל, למה אמרת? למה ככה התנהגת? למה ככה מגיע לי? למה עשית ככה? למה אמרת את מה שאמרת? פגעתי, עשיתי, נגע, תגיד לי, אני אבין. דע לך שלא רק שתביא שלום, אתה תביא שלום עם אהבה ביחד. מתי? מתי שתשתוק ולא תענה. ואם תרצה כבר לפתוח את הפה, פשוט תשאל. קהל קדוש, אפשר להביא פה הרבה סיטואציות בין חברות, בין זוגות, בין חברים, בין אחים, בין מכרים, אפילו בין הורים וילדים. את שומעת שאבא שלך אמר לך איזה משהו לא במקום. לא רק שאת חייבת בלשתוק, עדיף לך שתשתקי. תשתקי, האבא הזה בא מיום עבודה ממש קשה. יכול להיות שהוא בא ואת כל התסכול זורק דווקא עלייך, עליך. שתוק, אתה חייב. שתיים, זה גם זכות מהתורה, סתום. כדי שאתה ואבא שלך תהיו בשלום. ואם כבר באמת כואב לך שהוא סתם יצא עליך, פשוט תשאל אבא, מה לא בסדר עשיתי שאני אדע לתקן? לא רק שיהיה שלום, אבא שלך גם יאהב אותך ויעריך אותך. אז זה ששתקת ולא ענית. קהל קדוש, גם בהיבט הזה אפשר להמשיך עוד הרבה הרבה הרבה. העיקרון פה, הבנתם אותו? מה אמר אותו תלמיד חכם רביעי? אמר, שתוק, אל תענה, כדי שיהיה שלום. ואם אתה כבר פותח את הפה, פשוט תשאל ותצא נבון. יש למישהו שאלה לגבי מה שעכשיו אמרתי? מישהו רוצה לשאול שאלה לגבי זה? אפשר לפתח את זה לכמה שיעורים רק על המשפט הזה. אבל בעיקרון, הבנתם את המשפט? הבנתם שמי שפתח את הפה ואמר לכם, או בכלל, בכל דבר, עדיף לשתוק. שתיקה יפה לחכמים, קל וחומר למטומטמים, לטיפשים. שתוק! רבי רבותינו אומרים, שתיקה מצילה ממוות, חיים ומוות ביד הלשון. שתוק! אם אתה חכם, תשתוק. אם אתה טיפש, אתה חייב לשתוק. בשתיהם תשתוק. כי השתיקה מביאה שלום. ואם כבר אתה לא הבנת, פשוט תשאל. סגור? אפשר להמשיך למשפט הבא? הלאה. פתח החמישי ואמר, מי שצברו צר ולשונו רחבה, זה ייפול. בכל יום, זה ייפול. מה הכוונה צוואר צר ולשון רחבה? מאיפה יוצא הלשון? מאיזה איבר בגוף? הלשון, איפה היא נחה שהיא בתוך הפה? תחילת הלשון, איפה היא? כביכול היא בגרון. הגרון זה חלק מהצוואר של האדם. אומרים רבותינו, צוואר, מי שצווארו צר. מה הכוונה צוואר צר? הכוונה שהצוואר שלו הוא צר. הוא גם קצר וגם צר. זאת אומרת, הלשון שלו היא כביכול, איכשהו טיפה יפתח אותה, היא תצא. כי יש לו צוואר צר, אין לו מקום הרבה בתוך הפה.
אז יש לו אחד שכביכול, במשל, הלשון שלו ישר יוצאת. הוא ישר פותח את הפה שלו, למה? עד שקורה, עד שהלשון יוצאת מהגרון, לוקח זמן, ושזה צער, היא תמיד בחוץ. אז מי שצווארו צער, הוא לשונו רחבה. אין לו סתם לשון קטנה, יש לו לשון רחבה. נכון שאומרים לכם, איזה לב רחב יש לו, מה הכוונה? שהוא רחמן, לב רחב, אוהב לעזור. ושאומרים לכם, לשונו רחבה, יש לו פה גדול. אז מי שצווארו צער ולשונו רחבה, זה ייפול בחולי. מי שהפה שלו ישר נפתח, והוא אוכל את כולם, זה בסוף ייפול. זה ייפול לחולי וייפול למכה הכי גדולה. למה? כי מי שממהר להנות, מי שממהר להנות וממהר לאכול את כולם, אומרים רבותינו, בסופו של דבר, אותו לשון שאכלה את כולם, זאת הלשון שתוכל אותו, ובזכות הלשון שלו, הוא יוכל אותה. תראו אנשים, עד היום אתם רואים את זה, רוב הרציחות, רוב הסכסוכים, זה בגלל שפתחו את הלשון אחד על השני. הוא פתח את הלשון, הוא לא חשב פעמיים, הוציא מילה, כמו נחש, מקיש, לא חושב פעמיים. וגם אוכל כל מה שזז. בסוף, הוא יאכל אותה. יאכלו אותו. בזכות מה? בזכות הלשון שלו. כמה חשוב שמירת הלשון? כמה חשוב לשמור על הלשון? כמה חשוב לחשוב לפני שמוציאים משהו מהפה? כמה חשוב לדעת שרגע לפני שאני מוציא מהפה, תחשוב. אני אומר את זה על עצמי גם, על כולכם, על כולנו, באמת. לפעמים אנחנו יכולים לפגוע בבן אדם שבסך הכל לא הבנו אותו נכון. יכולים לפגוע באנשים הכי יקרים וטובים לנו. למה? בגלל שאנחנו נדמים לצוואר צר ולשון רחבה. לצערי שמחמיאים אחד לשני, אז הצוואר ארוכה, רחבה, והלשון קטנה ודקה. מחמיאים בשתי מילים, תודה, הבנתי. אין עליך, ביי, אלוף, ביי. אבל שיוצאים על מישהו, יוצאים עליו בגדול. אין מקום בצוואר, הלשון ארוכה ורחבה ישר יוצאת. מפרקים אחד את השני, במיוחד בדור הזה. אז רגע לפני שאנחנו עונים למישהו, רגע לפני שפותחים את הפה ואת הלשון, תשאירו אותו עוד טיפה בפנים בצוואר, בגרון. תשאירו אותו עוד כמה שניות סגור בתוך השתי שערים. האיבר היחיד שיש לו שתי סוגרים בגוף, זה לשון, יש לו שיניים ושפתיים. תשאירו אותו עוד טיפה בפנים. אולי במקום למהר לפגוע, אולי תתבוננו להבין שאפשר לסתום את הפה ולשתוק בשביל להביא שלום. פתח השישי ואמר, וזה אחד הדברים באמת הכי מתוקים שלמדתי אותם בשבת הזו. הלב רואה מה שהעין רואה. והמראה בלב מבדיל בין רע לטוב. היה לי פה תימה מאוד גדולה ששיתפתי איתי כמה וכמה בחורים, גם את האחים שלי, את אח שלי סבי, את אח שלי הקטן הרב חן, שיתפתי אותו במשפט הזה, באמת היה לנו פה ככה פלפולים. שימו לב למשפט הבא, שזה בעצם משפט של כל החיים שלנו, והלוואי שנדע להתבונן ולחשוב נכון. כתוב רבות מחשבות בלב איש. כולנו חושבים שאנחנו חושבים עם המוח, נכון? כולם פה בטוחים שהמחשבה היא במוח. לא, השכל זה מוח, הנשמה נמצאת עליו. וכולם בטוחים שאני חושב עם המוח, וזה לא נכון. רבות מחשבות לא במוח איש, בלב איש. מאיפה יודעים את זה? הנה חכמנו אומרים. פתח השישי ואמר, הלב רואה מה שהעין רואה. רבותיי, שתבינו, מה שהלב מרגיש, מה שהלב יודע, מה שהלב רואה הוא לא רואה, אין לו עיניים לראות. אבל דרך איזה איבר הלב מרגיש? דרך העיניים. אי אפשר להתאהב בבן אדם בלי לראות דרך העיניים את מה שאתה ראית כי התאהבת. אי אפשר להרגיש לבן אדם הרגשה מסוימת או לחשוב עליו משהו בלי שהעיניים ראו וחדרו ללב. הלב הזה הוא מקום הרגש. הלב הזה הוא מקום של אהבה ושנאה. הלב הזה הוא מקום של מחשבה. בזכות מה? בזכות העין שרואה. לדעת, הלב רואה מה שהעין רואה. אם אני עכשיו ראיתי שעשתה מעשה טוב ואהבתי את זה,
והרגשתי לך חמלה, חיבה, אהבה, זה לא כי הלב שלי אוהב אותך. זה בגלל שמה שאני ראיתי, ראה הלב שלי. ושאני משכיל להבין מה כתוב, והמראה בלב מבדיל בין רע לטוב. ועכשיו אני יודע להבדיל, עשתה טוב או רע. אם היית עושה רע, הייתי אוהב אותך? לא! כי עשתה טוב, העיניים ראו, הלב הרגיש את מה שהם ראו, כי העיניים זה העיניים של הלב, זה מה שהלב רואה דרך העיניים. אני אוהב את חסות הטוב שלך. אתם יודעים, אני אתן, לא אתן פרטים, אבל יש איזו אישה שהיה לה מישהו שמאוד אהבה, מספרת עליו רק דברים טובים. כמה טוב הוא היה, כמה נתינה, כמה הרים לה, כמה הרים אותה בשעת צרה, כמה קנה לה, ככה היא מספרת. מה היא מספרת? את מה שהיא מרגישה. וקרה מה שקרה וביטלו איתה חתונה. אחרי שביטלו איתה את החתונה, היא הייתה מאוכזבת, מושפלת, מרגישה רע. חזרה לבחור הקודם שלה, ואיתו היא התחתנה. לא עברו חודשים, לא עברו ימים. ועכשיו היא יושבת בבית ועושה חישובים והבדלים. עכשיו, אתה יודע, אם קח את השכל שלה, יכולה להגיד, רגע, הם ביטלו איתי חתונה. הם המשפחה שלהם שמה, אוי, זה השם ירחם. ועכשיו התחתנתי עם בחור שהמשפחה שלו טובה. היא עכשיו עושה חישובים. אבל בעצם החישובים שהיא עושה זה במוח. למה היא כל כך רוצה לחזור לבחור הראשון? היא עדיין אוהבת אותו, עדיין מרגישה אליו, עדיין מתגעגעת אליו. למה? לא בגלל המוח. בגלל שהלב יודע להבדיל בין טוב לרע. הלב יודע לקחת את הבן אדם ולהגיד, טוב לי איתו. היה לי כיף איתו. הוא אהב אותי. הוא נתן לי. הוא פינק אותי. הוא דאג לי. הייתי חולה, הוא ירים אותי. וואלה, הוא עשה בשבילי. הלב יודע להבדיל בין טוב ורע. המוח לא, המוח עובד חישובים, 2 ועוד 2, 4, 7 ועוד 7, 14. הלב? הלב יודע להגיד לך, טוב או רע לי. טוב לי פה או רע לי פה. למה? לפי מה שהוא ראה. איך הלב הזה מרגיש? לפי העיניים שראו. יש לי בחורה, מגיעה הרבה לשיעורים שלי. הרבה לשיעורים שלי. מסכנה, באמת, היא בן פורת יוסף. היא היום צדיקה גדולה. אבל היא הייתה מגיעה, עדיין מגיעה הרבה לשיעורים שלי, והיא כל הזמן, באמת, מהאזור שלא כלא רחוק ממכם פה. והיא כל הזמן אומרת לי, הלב שלי לא יודע מה זה לאהוב. אני לא יודעת מה זה לאהוב. פעם חשבתי שאהבתי, הרגשתי שכאילו אני אוהבת. היום אני מבינה שלא אהבתי אף פעם. ואתה יודע, אם לא הייתי מכירה את השיעורים שלך, היא אמרה לי, היה לי בחור אחד שהייתי איתו, שכמעט התחתנתי איתו, או הייתי מוכנה להתפשר לחיות איתו. אמרתי לה, מה, אהבת אותו? היא אומרת, לא. היא אומרת, כל הבחורים שהייתי איתם, שתיים, שלושה בחורים, תמיד היו משפילים אותי. היו אומרים לי שאת מכוערת, שאת לא נראה טוב, מי ירצה אותך? את איכס, את גועל, את זמנית, את איך. להקים ממך, את גם אפס, ואת גם קלת דעת, ואת זאת, ואת כזאת. מה הוא פגע לה? הוא פגע לה בלב. אי אפשר לאהוב גבר כזה. אבל מה קרה לה בראש? המוח של המס החישוב, מי ירצה אותי? אז זה שעכשיו שאני איתו, נכון, אני לא אוהבת אותו, אני מרגישה ריק איתו, אני לא אשמור איתו שבת, אני לא אשמור איתו חגים, אני גם לא יהנה איתו, ואני לא יודעת איפה אני גדל את הילדים שלי איתו, אבל את האמת, הוא הרע במיעוטו. הלב שלי יודע שהוא רע, הוא לא טוב לי, כי אני ריקה ממנו. לא טוב לי איתו. אני גם לא אוהבת אותו, הוא גם לא אוהב אותי. אבל אני אשאר איתו, למה אני אשאר איתו? כי המוח עושה חשבון. כי מכולם זה מה שנשאר לי. אבל הלב יודע, אני לא אוהבת אותו. אני אחרי שיוצאת ממנו ועושה את הביתה, אני בוכה באוטו. אני סובלת. אדם לפעמים פועל עם חישוב במוח. אבל הלב שלו יודע טוב או רע לי. הלב יודע, הוא טוב או רע. הלב לא משקר. אדם יכול לחיות עם אישה 30 שנה. 30 שנה הוא נשוי לה. והוא אומר, במוח אני לא יכול להיפרד ממנה. למה? זאת אשתי. זאת אמא של הילדים שלי. אני עכשיו אפרד ממנה, גירושים לא משתלם. אני אאבד את הבית, מזונות, אז אני פה, ועוד משכורת, ועוד עבודה. ואם אני מה זה, אני כבר לא... אז... עכשיו, מה הוא עושה חשבון בראש? חשבונות.
מה יגידו, מה יעשו, מה איך יזה, איך יקבלו, והמשפחה שלי, ואימא שלי, ואבא שלי, ודודה שלי, וסבתא שלי בקבר, ואימא של דודה שלי, של סבתא שלי, של סלט מרדומה, לא שקשוקה. למה? המוח עושה חשבון. אבל הלב יודע, אני חי עם אישה שאי אפשר לחיות את החמש דקות. למה הלב יודע? כי העיניים ראו, שידרו ללב. העיניים של הלב זה העיניים. איך הלב רואה? מה, הלב יש לו פתח? לא, איך הוא רואה? דרך העיניים. לכן אומרים רבותינו, הלב רואה מה שהעין רואה. והמראה בלב מבדיל בין רע לטוב. הלב יודע להבדיל בין רע לטוב. אמר לי פעם מישהו, יש לו מפעל, הוא אומר, זה הפלוני הזה, אני לא אוהב אותו. למה אתה לא אוהב אותו? הוא אומר, אותו אני לא אוהב, הוא רע, קמצן. אז למה אתה משאיר אותו? הוא אומר, המוח שלי מבין שאני חייב אותו. אני משאיר אותו כי המוח שלי מבין שאני חייב אותו. למה? העיניים שלו ראו כמה זה קמצן. תמה, מה זה תמה? תמה שלא ברא השטן. זה אם היה חסר לו שעה בלוח שעות, הוא יכול להגיע ל... למה אתה משאיר אותו? אומר, אני משאיר אותו כי אני צריך אותו. הוא היחיד שדעס את העבודה הזאת. הוא היחיד שמבין בתוכנה הזאת. אבל הלב שלו לא אוהב אותו. למה? העיניים שלו ראו כמה הוא פסול. כמה הוא לא בסדר. לכן, כשאתה רואה בן אדם, שאתה שואל אותו, אתה שואל אותו שאלה, אתה אוהב אותה? אתה אוהב אותו? אם הוא אומר לך, אני אוהב אותה, מאוד אוהב אותה, לא יכול בלעדיה, דע לך סימן שהיא גרמה לו בדברים שהיא עשתה, במה שהוא ראה, לאהוב אותה. אין סתם אוהב. אין דבר כזה, אני סתם אוהבת אותו. אקח אחים, קח אחים, חמישה אחים. יש ביניהם אחד אוהב את השני מאוד, או רק אחד שכולם אוהבים אותו. למה? כי הם ראו בו ורואים בו טוב. הוא עושה לכולם טוב. אתה יכול להגיד, יש לי ככה, יש, זה חשבונות, זה חישובים. אבל רבות מחשבות בלב איש. הלב יודע טוב או רע. את הלב אי אפשר שקר. יש לי בחור שאני ממש אוהב. ממש אוהב. הוא נמצא כאן בשיעור. והוא בדילמה, להישאר איתה, לא להישאר איתה, להיות איתה, לא להיות איתה. כל פעם אחרי שיעור בא מתייעץ, שואל אותי הרב, אבל אני אוהב אותה. אני אומר לו, תגיד לי פלוני, למה אתה אוהב אותה? הוא אומר לי, היא מה זה אישה טובה, היא מה זה בחורה טובה, היא באמת בחורה טובה. היא לא אחת שתעשה רע, היא ממש בחורה טובה. ואתה אוהב אותה? כן. אז מה? הוא אומר, תשמע, בלב שלי אני אוהב אותה כי... אני יודע שהיא לא ילדה רע. היא ילדה ממש טובה. אז למה אתה מבולבל? הוא אומר, היה לה מישהו 6-7 שנים שהיא עברה איתו סרטים, עברה איתו דברים, עברה איתו מקרים קשים, שזה קצת גמר לה קצת את החיים, והיא כנראה צריכה איזה טיפור, לא... אני דיברתי איתה. אז אני מסתכל על המוח שלו, ואני אומר, תראה המוח שלו, ילד חכם. המוח שלו עושה חשבון, אם אני חתן איתה, אני יכול לתוסקל איתה. אם אני חתן איתה, הייתי מתוסקל איתה. אבל הלב שלו למה אוהב אותה? למה הוא לא מתנתק מנה? כי הוא לא ראה רע מנה. הוא ראה טוב מנה. הוא ראה בסך הכל שהיא ילדה טובה, מכובדת, מוערת, היא בסך הכל ילדה טובה. כי הלב יודע להבדיל בין טוב לרע. ודאי שמי שהולך אחר המוח, הוא יוצא חכם. הוא יוצא מלך. אבל אי אפשר לחיות רק עם מוח. אי אפשר לחיות עם שכל בלי לב. אפילו שאתה יודע שאתה משתלם לי, אני יודע שאני לא יכול בלעדיך, זה מוח. אבל כיף לי איתך, טוב לי איתך, אני מאושר איתך, זה לב. אדם ש... אישה שחיה עם בן אדם ואומרת, משתלם לי לגור איתו. משתלם לי שהוא בא לי. מביא פרנסה, מביא זה, מדי פעם גם זה וזה. משתלם לי. משתלם לה בלב או בראש? בראש. אם היא הייתה אוהבת אותה, הייתה אומרת, אני לא יכול בלעדיו, היא מתה עליו. אין הוא הלב שלי. למה? כל כך טוב לה, הוא עושה לה טוב שהיא אוהבת אותו. אבל לפעמים הוא לא עושה לה טוב. הוא פשוט נוח לה. נוח זה מוח. הלב זה טוב. אז מהיום שתדעו, גם כשאתם עושים החלטות בחיים, קחו החלטה נכונה. ההחלטה הכי נכונה בחיים, זה שהמוח
פועל עם הלב. שהמוח יודע שהיא הכי טובה לי, והלב מרגיש שהיא הכי נכונה לי. הלב שלי יודע, היא תעשה בשבילי הכל. אני מסתכל, העיניים שלי רואות, לכן הלב שלי אוהב. היא קמה בשבילי, מכינה לי, מבשלת לי. מה אני מבקש? יש לי. לא מחסירה ממני, אוהבת אותי, מבינה אותי. מה גורם לי לאהוב אותה? איך שהיא מתנהגת אליי, הלב שלי. כי זה מה שראו העיניים שלי. והמוח גם מבין. טוב לי איתה. זה השלמות. כי המלחמה הכי גדולה בעולם זה בין המוח ללב. אומר הבעל שם טוב, המרחק הכי רחוק בעולם זה בין הלב למוח. נכון, זה נראה קרוב, אבל זה מרחק רחוק מאוד. שאתה גם מבין בשכל וגם בין עם הלב, שזה ביחד, מם ולב עם החף, זה מלך. אתה רוצה שהוא יאהבו אותך? תראה טוב. המראה שאתה מראה, הוא יגרום לאנשים לאהוב אותך. בסדר? יש שאלות לגבי זה? יש שאלות שמישהו רוצה לשאול לגבי מה שדיברנו? כולם הבינו את זה? הלאה, אפשר להמשיך? הלאה, ממשיכים בחוכמת חיים ומוסר של הבן איש חי. פתח השביעי ואמר, הבדלת החרוזים הטוב מהרע אינה חכמה. אומרים רבותינו שאתה לוקח עכשיו חרוזים, ואתה לוקח אותם ואתה מפריד, אתה שם פה חרוזים, שם חרוזים, ואתה אומר, זה טוב, זה רע. אומר הבן איש חי, זה הבדלה לא חכמה. זה לא חכם להבדיל בין טוב ורע. אתה יוצא לא חכם בכלל. אבל החוכמה היא ההבדלה בין מתכת מבריקה לבין גחלת. מהי החוכמה? החוכמה היא לדעת להפריד בין מתכת מבריקה לבין גחלת. בין דבר שהוא טהור לבין דבר שהוא שחור. אני אגיד לכם גם משהו ככה שאולי יובן ויוסבר הרבה יותר טוב פה בשיעור הזה דווקא. יש הרבה אנשים שאומרים, אני לא רוצה להיות איתו. למה? הוא אדם רע. או שאנשים אומרים, אני לא רוצה להיות איתה, למה היא רשאית. או אני לא רוצה להיות קרוב אליה, כי הוא מחטיא, לא יודע מה. רבותיי, אם נלמד את המשפט הזה, נהיה חכמים הרבה יותר. גם אתן בתור בנות שרוצות להבדיל בין חברות. אף פעם אל תבדילו בין טובות לרעות. אף פעם. אחרת תישארו בלי חברות. אתם רוצות להיות חכמות? אתם רוצים אתם להיות חכמים? תבדילו בין מתכת מבריקה לבין גחלת. בין טהור לבין שחור. אתם יודעים, לפעמים בשיעור שלי, אני מדבר על העניין של החטאת הרבים של זמרים, שהוא שר מול בנות, מרקיד אותם. לדוגמה, אם אני עכשיו אקח זמר שהוא מחטיא את הרבים, זה חטא גדול. זה גחלת, זה שחור. לבן מזכה את הרבים, הוא מתכת מבריקה. אבל ייתכן, והמתכת מבריקה שמזכה את הרבים, הוא אדם רע מאוד. הוא יודע לדבר יפה, אבל הוא בפנים רקוב. ויש את, את המחטיא הרבים, זמר ששר ומרקיד במעורב. הוא לא יודע למה שהוא עושה את זה והוא מחטיא והשם שונא. וגם אם הוא עושה את זה, זה עצר שלו. אבל יכול להיות שרגע אחרי שהוא מניח את המיקרופון, והוא סוגר אותו ונכנס לרכב שלו, הוא האדם הכי רחמן והכי טוב שהכרתם בחיים. לכן אומרים רבותינו, אף פעם אל תעשו הפרדה בין אנשים, הוא טוב או רע. תפרידו בינו גחלת למשהו טהור. אף פעם אל תיקחו את זה שתגידו, רגע, אני לא רוצה להיות בקשר איתו, הוא אדם רע. לא, לא, הוא לא בן אדם רע. הוא עושה מעשים רעים. כך היום את הדור שלנו. עושים הרבה מעשים רעים, אבל הם לא אנשים רעים. כך היום אפילו זמרים, כך אפילו היום שחקני כדורגל. אתה יכול להגיד, שמה, הוא מחלל שבת, והוא עושה קעקועים, ויש לו אישה שזה וזה. הוא פסול. לא. אתה לקחת חרוזים והבדלת בין טוב ורע, זה אסור. אתה לא חכם, אתה טיפש. אתה רוצה להבין מה זו חוכמה? תבדיל בין מתכת מבריקה לגחלת. תגיד לעצמך, נכון, הוא מחלל שבת, הוא עושה מעשים רעים, הוא מתנהג לא בסדר, הוא גחלת, הוא עושה דברים שחורים. אבל אל תפסול אותו, כי הוא עדיין יכול להיות אדם טוב מאוד.
שאנשים לפעמים פוסלים אנשים. בגלל המעשים שלהם. אל תפסלו אנשים. המעשים לא עושים אותם רעים. המעשים עושים אותם שחורים. אבל אל תראוני שאני שחרחורת. ששפטני השמש. הבחוץ גם לנו להידרדר, להיות משוגעים. אל תפסלו אנשים כי הם נהיו שחורים. ההפך, תקרבו אותם במיוחד בדור שלנו. אל תרחיקו אנשים לגמרי ותפסלו אותם. אף פעם אל תפסלו אותם. אני אמרתי בשיעורים שלי, אני מדבר הרבה ולא מעט, לא מעט, על הגחלות, על גחלת, על השחור, על אלה שעושים שחור לעם שלנו. אבל אם אני אראה אותם, אני אחבק אותם ואכבד אותם, ואנשק אותם, ואדבר איתם ואוכל איתם. למה? כי לא בטוח שהם רעים, ואפילו ייתכן שהם ממש טובים. רק המעשים שלהם זה מעשים שחורים. אז מחר שאתה עושה הבדל, תדע להבדיל. בין אותם אפילו זמרים ששרים, עושים קליפים לא צנועים. גם כשנדבר על זה בשיעורים שלי, אני מדבר על הגחלת, על המעשים הלא צנועים. ויכול להיות שהוא הזמר הזה עצמו שעשה את הקליפ ושר את השירים המתואבים, יכול להיות שיש בו טוב, יכול להיות שאם תקרב אותו, תסביר לו, תוציא ממנו את המתכת המבריקה. אנחנו לצערי, מאוד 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 ממהרים לשפוט בדור הזה אנשים. ואם בעצם נלמד את הנראית השיעור של גבעתיים וניקח את כל השבעה חכמים שבסעודה, במנה הראשונה שהם קיבלו, אם ניקח את כל מה שיש כאן, רוב הדברים זה אנחנו מהרים. אנחנו מהר שופטים. ואני אחזור שנייה אחת על כל הפרק הזה, ממש במשפטים קצרים, נסכם את השיעור, ואולי נצאים פה באמת עם חוכמת חיים, מוסר וערכים. אז אמר הראשון, מה שבשיעור הראשון הרחבתי, הלב הוא אוצר האדם והלשון שעריו. אם אדם הוציא מהפה, יש לו את זה בלב, תזכרו. אם הוא אמר לך משהו בצחוק, לא בצחוק, הוא הוציא מהפה שלו משהו, בשעת כעס, דעו לכם, זה מה שהוא חשב עליך באמת בלב. אז שוב אנחנו רואים פה את הלב עם הלשון הולך ביחד. המהירות זה מכשול, התבוננות זה תפקח השיכרון. המהירות של האדם, שהוא ממהר לעשות כל דברים, הוא נכשל מהמהירות. תתבונן, תעצור, תחשוב, תחשב. שנייה אחת. בסוף, אתה תהיה פיקח ותנצח. שלוש, האמת היא מהמינים הכבדים, לכן נושא המעטים. אדם שאומר את האמת, לא אוהבים אותו. לא אוהבים את האמת שלו. האמת היא קשה. האמת היא כבדה. לצערי, האמת היא גם ענייה. חבר לחבר, חברה לחברה אומרת לה את האמת. היא רוצה לתקן אותה, לשנות אותה, שלא תחטא יותר, שלא תטא יותר. היא תסנה אותה. למה? כי האמת היא מרה. אדם חכם אוהב אמת מרה משקר מתוק. לכן, מעטים אומרים את האמת. ממשיכים, וכמו שהמשכנו היום בשיעור, שתוק, מי שצברו, הלב רואה, והבדלת החרוזים. מה שמשותף לכל השבעה משפטים האלה שאמרנו, מהמנה הראשונה שחילק אותו רב בסעודה, ומי שראה את השיעור ראשון הוא יראה, יבין על מה אני מדבר. מה שמשותף זה דבר אחד, רבותיי, סתמו את הפה, תשתקו. לפני שאתם עונים, תחשבו. שימו בלב כף זכות על אחרים. תשתדלו לאהוב אנשים. ואם אתם כועסים על משהו שהם עשו בחיים, תיכעסו על השחור שהם עשו בחיים, על הגחלת. על המעשים שלהם, לא עליהם. תיכעס על המעשה שלה. איך היא עשתה את זה? למה היא עשתה את זה? למה היא כל כך ביזתה את עצמה, הוזילה את עצמה? אל תיכעס עליה. אף אחד לא חינך אותה, לא לימד אותה. לא היה לה אבא שיראה לה את הדרך. כמו שיש אבא אחר שמראה ושומר. שאתה שופט משהו, שפוט מעשה. שאתה מרחיק משהו, תרחיק את המעשה. אל תרחיק את הבן אדם. תקרב אנשים. תאהב אנשים. תנסה למצוא את הטוב שיש בהם. למרות שהם עושים מעשים רעים. ושאתה שופט, אף פעם אל תשפוט אחרים. רבותיי, לפני שפותחים את הפה על אחרים, תזכרו שתפתחו גם את הפה גם עליכם. כי אף אחד פה לא מושלם, אנחנו לא מושלמים. אל אפשר תפסלו בגלל משפט ששמעתם, או משהו שראיתם אחרים. כי אם תפסלו אותם, הפוסל במומו פוסל, גם אתם תהיו פסולים. שמרו על הלשון שלכם. ותדעו להבדיל בין טוב ורע. תדעו שהעיניים שלכם הם אלה שרואות, והלב רואה דרך העיניים. כל אדם שיושב כאן, גם אם הוא כועס על מישהו, גם אם יש לו כעס על בן אדם מסוים, גם אם הוא לא הבין מישהו נכון,
אל תמהר לשפוט ולענות לו. פשוט, תשאל אותו למה הוא אמר עליך. תשאל אותו למה הוא התרחק ממך. תשאל אותו למה הוא עשה לך. תשאל למה הוא נפרד ממך. למה הוא דיבר עליך. לא חוכמה להוציא גם עליו ולהקיא עליו. חוכמה היא לשתוק עליו. ולשאול אותו, למה הוא פתח עליך? יש פה משפטים של חוכמות חיים, שאם היינו לומדים אותם שהיינו ילדים, אולי לא היינו מגיעים למעשים של כאלה טיפשים, כמו שרובנו עושים היום בחיים. מי שקצת אוהב חוכמת חיים, מי שקצת אוהב לשמוע מוסר, ישב, שמע, ודאי לי ששמעתם מוסר לכל החיים, מהחיים. כי באמת, באמת, אמיתי, בלב שלנו, אנחנו יודעים ממה שאנחנו רואים. ממה שאנחנו לא רואים, אנחנו לא יודעים. ואם אנחנו רואים, מהמראה אנחנו מרגישים. אנחנו יודעים להבדיל בין טוב ורע. אבל אם אתה באמת רוצה לשנות את הרע, אתה רוצה להשקיע ברע, אל תזרוק ותבדיל אותו. תבין שהמעשים שלו לא טובים, ותקרב אותו, כי אולי בתוכו יש לו טוב הרבה יותר מהרע שראית בו. גם אתם, הכי קל להיות ברוגז, להסתכסך, לריב. רגע לפני שאתם יכולים לריב, קחו את השיעור הזה לכל החיים. תשתקו, אל תענו. מול הצד השני להירגע, ואז תשאלו. ושאתם באים להגיד, לא, אני יותר לא חברה שלה, אני זהו, אני חותכת איתה. רגע, שנייה, תחשבי, מה היא עוברת, מה היא עברה, מאיפה זה בא לה. אל תפסלי אותה. את יכולה לפסול את ההתנהגות שלה. את יכולה להגיד, כמוה אני לא אהיה. אני לא אעשה את מה שהיא עושה. לא אוהבת גם את איך שהיא מתנהגת. אבל אני יודעת שבתוך תוכה, בסך הכל מסכנה ומללה, שפשוט איבדה את הדרך. אנחנו בדור של, זה לא כבר שמאל דוחה ימין מקרבת. שמאל זה היד החלשה, ימין זה החזקה. גם כשאתה מרחיק, תרחיק עם היד החלשה. כשאתה מקרב עם היד החזקה. אם הבן שלי יקרדו אגיד לך, בוא רדות ידיים, אני אעשה איתו בימין, אולי יש לי סיכוי לנצח. למרות שהפסדתי לו היום בשבת. אבל בטח לא עם שמאל, אני בטוח יפסיד לך, לאפשר. אז כשאתה רוצה לחנך, תחנך עם שמאל. כשאתה רוצה לאהוב, תאהב עם ימין. ובדור שלנו, בינינו את האמת, השמאל צריכה להיות כל כך חלשה, שזה שאתה מדבר מולו, שירגיש שאתה בא אליו עם שתי ידיים בימין. כי הדור הזה כל כך גמור, כל כך אבוד, כל כך חסר עמוד שדרה ותקווה, שדווקא בדור הזה המשפטים האלה, זה לנו כדי לתת לנו תקווה. כדי שנדע לדון לכף זכות. נדע לא להרחיק, לא להיגאל, אלא לגאול אנשים, לקרב אותם, לאהוב אותם, לראות בהם את הטוב שלהם, לא לפתוח את הפה עליהם ולרמוס אותם. הם גם ככה רמוסים. זה היה לפחות החלק הראשון מתוך השבע שפתחו את פיהם במנה הראשונה שחילק להם הרעב שלהם. אנחנו נמשיך את זה בעזרת השם בשיעורים הבאים עם דברים לא פחות מתוקים למי שעוקב אחרינו ובהרבה הרבה נושאים. מי שרוצה לעקוב אחרי השיעורים שלנו, אנחנו מחר ב-10 בלייב מהצפון. יש לי שיעור אחד לפני שהוא לא מצולם לבקשתם שלא יצולם. יום שני יש לנו שתי שיעורים, נס ציונה. הלייב יתחיל בשעה 9, 10:30, 10:45, לייב שני באשדוד. יום שלישי למי שעוקב אחרינו, יש לנו בשלומי שיעור, כרגע לא מצולם, אם יש שינויים נעדכן. השיעור השני בקריית ים בשעה 10, לייב לקהל הקדוש. יום רביעי בלון עדר, אנחנו בהשכרה בגבעת אולגה, לאלה שרואים את זה מהאזור שלנו, רחוב האמוראים, אצל משפחת ויצמן, מיכאל אהוב ליבי וחבר ילדות שלי. איבד את אמא שלו ביום שישי האחרון, קבר אותה. אז מי שרוצה מהאזור שלי להגיע מוזמן, אני מתחיל שם ב-6:30 ביום רביעי, לאחר מכן פרדס כץ, עוד סוכת אבלים, והשידור הראשון מתחיל בשעה 8:30 או 9 מפתח תקווה, והשידור השני מתחיל ב-10:30 מאור יהודה. יום חמישי, מי שרוצה, יש לנו עוד מקום אחד לשיעור באזור המרכז דרום פנוי להזמנה, שיעור שני בקריית גת, ב-10:30, 10:00 מתחילים שידור בלייב. זה הלוז שלנו לשבוע למי שעוקב אחרינו. אתם עוקבים, רואים, יושבים, אני בבוקר יושב לומד, כדי ללמד אתכם ואת עצמי,
תאמינו לי, ואני רוצה להגיד לכם שזה טעם החיים. אין יותר מתוק מהתורה. אתה לומד, אתה מבין כמה פספסנו, כמה אימתוקה, כמה מר עברנו. והלוואי שמי שעוקב, שומע, רואה, וממשיך להתחזק, יבין שזה הטעם, זה הממתק הכי טעים שנתן לנו הקדוש ברוך הוא בחיים. הרצליה, קהל קדוש, מזמינים יקרים, השיעור הזה כולו מוקדש לאבא, לאח, לבעל, לכל מישהו בשבילהם, לעילוי נשמת יונה בן שרה קלילה. נשמתו תהיה גן עדן, אמן ואמן. קהל קדוש כולם, כל מי שכאן, אלה שממש בן פורת יוסף, הרצליה מוצש, מילאתם פה את המקום, היה כיף לשבת מולכם, לדרוש מולכם. האמת, אני כבר, אני יש לי באוטו 4 חולצות להחלפה, תאמינו לי. מה זה השתבח שמולד. הייתם קהל מדהים, הרצליה. אוהב אתכם, היה כיף לבוא לפה, השתבח שמולד. ברוכים תהיו בכל הברוכות, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה. 050-6322-263. מי שרוצה כבר להיות מאלה של להזמין גם לעצמו ולרכוש את הדיסק און קי, שהרוב יחולק לאלה שבאים ותומכים בארגון שלנו מיוזמתם, כדי שנמשיך לדרוש כל יום, לא רק כל יום, אלא פעמיים ושלוש ביום, באמת באהבה גדולה. אז לאלה שרוצים, זה מגיע כבר אולי או שבוע הבא או רגע או בשבוע לפני ראש השנה. מי שרוצה את הדיסק און קי, שהוא גם מלא בכל השיעורים מתקופת הקורונה, תקצירים, קטעים מצחיקים, באמת לקט מדהים של אוסף של 8 ג'יגה ב-MP3. מי שרוצה להיות חלק מהארגון שלנו, הוא כבר יכול לפנות לאילן או לאורי, לתת פרטים, לשיר פרטים שם, הוא ירשום אתכם בטלפון. יש פה גם את אהרון האוף שלי, שיכול לרשום את הפרטים שלכם למי שרוצה להיות חלק מהארגון, לתמוך, באמת לקבל את הדיסק הזה באהבה גדולה. יש פה את אילן, את אורי שלנו ואת אהרון שלנו, שתשאירו לו פרטים, שם, טלפון, כדומה, ובעזרת השם איך שזה יגיע, אתם הראשונים לבוא. יהיו כמה נקודות איסוף, נקודה אחת בגן יבנה או בשיעורים, נקודה שנייה בראשון לציון, נקודה שלישית בצפון, במרכז, איך שיגיע. אנחנו, זה מהדורה מוגבלת, מי שרוצה באהבה גדולה, מוזמן להיות חלק מאיתנו ולקחת את הדיסק און קי שהוא יגיע. קהל קדוש הרצליה, הייתם קהל מדהים. אני מקווה שהתחזקתם כמוני. אני לפחות שלמדתי את זה, התחזקתי מאוד. מקווה שגם אתם התחזקתם איתי, כן? מקווה מאוד, כן? כן. אני לא שומע, מה נראה שאני... עכשיו אני נרגוע, אני רגוע, השתבח שמולם. מה? בעזרת השם. מי שרוצה עוד... להזמנת דיסק און קי בבית, מי שרוצה עכשיו בשידור להזמין דיסק און קי בבית, המספר הוא של אילן, אילן? 054-55-66-028. קהל קדוש, הרצליה, ברוכים תהיו בכל הברכות. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל ולפיכך רבה עם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.